נא לשכב על הגב ולשים לב איך הגוף מונח. לאן הולכת תשומת הלב? האם יש הבדל בפריסה של הצד הימני של הגוף מול הפריסה של הצד השמאלי? כמה מקום תופס כל אחד מהצדדים? האם יש הבדל בפריסה של הכתפיים, השכמות, האגן? ולגלגל בעדינות את הראש מצד אחד לצד שני. רק בשביל לשים לב איך זה מרגיש. האם יש איזשהו צד שמרגיש כמו מורד ההר וצד שני כמו מעלה ההר, או ששני הצדדים שווים יחסית. להניח לזה ולעבור ולשכב על הצד. הברכיים כפופות כך שהן נמצאות בקו של האגן. הידיים מושטות קדימה בגובה הכתפיים. ולהעריך את היד העליונה. כמו שרוצים להגיע איתה רחוק יותר. הלוך וחזור. ולשים לב מה בא ביחד עם היד. איך הנשימה מורגשת. האם זה קל או קשה? ולאפשר גם לאף להתגלגל. להתקרב לכיוון הרצפה כשהיד מתארכת. ולחזור חזרה להתגלגל כשהיד חוזרת למקום. אל מעל היד השנייה. ולשים לב מה קורה לאורך הגב, לאורך עמוד השדרה. מה קורה עם הברך? האם היא נשארת מעל הברך התחתונה? או שגם הברך מתארכת טיפונת ביחד עם היד? ולנסות את שתי האפשרויות. להשאיר את הברך מונחת על הברך השנייה בלי לזוז. לשים לב לפיתול של עמוד השדרה. לתת ליד להיות רכה ומונחת על הרצפה. היא מתארכת על הרצפה בלי להחזיק אותה באוויר. לראות עד איפה מרגישים את הפיתול הזה בעמוד השדרה. מה קורה בגב התחתון? ולתת גם לברך להתארך ביחד עם היד. לשים לב שעכשיו עמוד השדרה הולך יחד. כאילו הוא עציר. להניח לזה ולנוח רגע. לנוח על הגב. ועל הגב שוב לבדוק איך זה מרגיש. האם יש הבדל בפריסה של צד אחד, בפריסה של הצד השני? האם יש צד שמונח יותר, ששקוע יותר על הרצפה?
בעדינות את הראש, לבדוק האם יש הבדל, לאיזה צד זה קל יותר. ולחזור ולשכב על אותו הצד שהייתם מקודם, ולתת ליד העליונה להתרומם וללכת לכיוון התקרה ולחזור. לקחת את היד ביחד עם האף, להסתכל על היד ולראות עד איפה נוח ליד הזאת להיפתח. עד איפה נוח לה להגיע בלי שהברך צריכה להתרומם. בלי שהנשימה נעצרת. יד רכה. לבדוק האם בית החזה בא ביחד עם היד, נפתח גם הוא. לנוח רגע, להישאר על הצד. ושוב לפתוח את היד ולהישאר איתה לכיוון התקרה. האף מסתכל, העיניים מסתכלות על היד. ולתת ליד הזאת להתארך אל התקרה ולחזור. ולאפשר לכתף, לשכמה להתרחק מעמוד השדרה ולחזור ולהתקרב לעמוד השדרה. ולאפשר לראש לנוע. כשהיד מתארכת ומתרחקת, הראש חוזר חזרה אל הצד, האף מתגלגל חזרה אל הצד. הלוך וחזור בעדינות. לחזור חזרה ולסגור את היד, לנוח שנייה. ושוב לפתוח את היד העליונה ולראות איך זה מרגיש עכשיו, עד איפה נוח לה להגיע. האם בית החזה משתתף יותר? האם לאף ולעיניים יש יכולת ללכת יחד עם היד רחוק יותר? האם בית החזה מוכן להיפתח? הלוך וחזור. להניח לזה, לשכב אל הגב ולנוח. ושוב לשים לב להבדלים בין צד אחד לצד השני. לראות לאן הראש רוצה להתגלגל. האם יש הבדל? לראות איך מרגישים את הנשימה. איך הצלעות משתתפות בנשימה בצד אחד ובצד השני. ועכשיו אפשר לעצור את ההקלטה ולעשות את אותו הדבר בצד השני. להתראות. תודה.